בבית הזה, כי נמחק לי את הבוקה ולא היה לי פריטים, וכבר התחלתי לעצב פה קצת, אז עכשיו אנחנו נמשיך לעצב. אוקיי, ניקח שטיח, הזה, רגע שנייה, את השטיח הזה. וואו. לקחנו, שמנו. ועכשיו נשים את הדבר הזה, כאילו את המדף. ועל המדף נשים את הציץ הזה, או הזה, או הזה, מה שהכי יפה. טוב, גדול מדי. טוב, אז כנראה שזה, גם זה קצת גדול, אבל לא נורא. עכשיו באוכל, וואי, מה שאני עכשיו הולכת לשים זה איזשהו מהנדירים. דונארטס. וזה נראה נדיר, תסתכלו. עכשיו נצא את כל המקום הזה. טוב, עכשיו ניקח, זה מפה, מנורה לכונה, מנורה. ניקח את זה. עכשיו נלך למשקאות, וניקח את השני, או הזה, או הזה. מה שיהיה יפה יותר. לא זה. כן, זה. נבחר זה. נשים את זה פה. יהיה פה קצר. עכשיו בסכומים ניקח את הצלחת הזאתי. אותה. ועכשיו ניקח את הכוס הזאתי פעמיים. אחד לפה ואחד לפה. אוקיי? לא סיימנו. עכשיו הולכים לפה נראה לי, כן לפה, ושמים את זה ככה. מי שלא רואה בספר זה, אז זה הספר עבר. הנה אני באה מפה לספר הזה. לא צריך. טוב, וזה פה. עכשיו נעצב גם את המקום הזה. זה ריק ולא יפה. טוב, אז בואו נשים פה קצת פינת ישיבה ממש קטנה שלא יסתיר את המקום הזה. ניקח את הקופסה. עכשיו מהמקום הזה ניקח את השולחן הזה ונשים פה אוכל או שתייה, בוא נראה מה יבוא קודם. טוב, נשים טוגדות. עכשיו נלך למנורות, נשים ככה ונדליק אותם ונשים פה שטיח, כאילו זה ריק, זה השטיח אולי נראה לי. עכשיו נעבור לסלון. סלוניקי בין אל תבור וסטטיק. אני יודעת שהם נפרדו, אני יודעת, פשוט אני יודעת. מחליפים הכל דחוף. אני לא יודעת למה אני אוהבת לצייר. כאילו, אני אוהבת לצייר בכל מקרה, אבל לא משנה. זה לא חשוב עכשיו. עכשיו אני הולכת לעשות... זאת, למה מחקתי את לי שם? בוא נלך לעשות עכשיו משהו. וואו, לא לגמרי. אני הולכת לשים פה, לא יודעת מה? נשים פה את זה. ניקח מנורה. תקלו זה פה. ניקח מנורה. לא, לא יפה. לוקחים את זה. עכשיו עושים מרקים. מי מדבר? אני שמה שטיח. תתקלמו מהרעש בבית, בבקשה. פשוט יש עוד אנשים בבית חוץ ממני.
אוקיי. ככה. וואו, איזה מדהים. זה מושלם. זה אימא'לה. פרודי. לא, אבל את זה נחליף. בשולחן כזה קטן ליופי. שיטתי. יש שולחן אחד שאני מאוהבת בו. פעם שולחן שהייתי מאוהבת בו. פעם שולחן שהייתי מאוהבת בו. זה היה... זה היה אור. והפעם שולחן שאני מאוהבת בו. זה נדיר. עכשיו ניקח מפה. תנחשו מה אני רוצה לקחת מפה. 3-4 צדקתם, מצליח, מושלם. כאילו, מלא. לא משנה בקיצר, זה בסימפול. אוי, זה נדיר, אתם לא יכולים להגיד שלא. פה, אני לא יודעת מה אני אעשה פה. פה אני אעשה פינת. כן, פה אני אעשה פינת עבודה לאמא ואבא, או שלי ראשון, כמו שאומרים. יותר נכון, כמו שאני אומרת, לא משנה, לא דחוף. אוקיי. ניקח את השולחן הזה. ניקח את הכיסא הזה. נכנסים למחשב ולוקחים את המחשב. אוי, ממש לא. נעצור אותנו פה. סליחה על העיכוב של 10 דקות, זה כבר 10 דקות, מי שלא רואה. ועכשיו נשים את זה פה. את שלנו קיטי, כאילו שזה מעניין מישהו. אבל המשחק הזה... כל זה בשביל לשים הפקומות במספריים ודברים כאלה. זה באוויר, אתם רואים? מה? סליחה על העיכוב. כאילו, מה בעיכוב? לא משנה קצת. עכשיו נשים את התמונה זאתי, ואין לי שמץ פה לזה את המקלחת של עם כל ה... טוב, אז בואו נתחיל. שמים את המקלחת הזאתי. אני רק עושה ככה, אני ממש אני רק לוקחת את החלוק הזה, תיקחו גם אם אתם עושים. יש משהו אחד שאני אוהבת לשים גם תרופות, את המתקן הזה, זה כזה. אוי, לא טוב. צריך לשים כיור. ועכשיו ניקח, אני לא זוכרת אם זה פה, או בארון, או מתליד, כן, זה בטח בארון. עם זה. אוקיי, עכשיו נשים אותה. הנה, עכשיו אני שמה. אל תדאגו, אני צובעת את הקירות. אז אם זה כזה חמוד ויפה מתאים כזה. אתמול היה סיכון מאוחר מדי. אתה, מי שמכיר את השיר, אתה, אני, אולי. אז זה שיר שם בתגובות. נועה קירל להתאחד. תראו, זה נדיר, אני לא יכולה. זה נדיר מדי, זה נדיר מדי. נדיר. עכשיו בואו נעלה כמו שנייה, כדי שאני אגיד לכם שנייה, אתכם. אז הגעתי, ומי שרוצה חלק 2, שיגיד ביי בוש.